טוב, עכשיו אנחנו לכותרת של הערב הזה. הוועדה למינוי שופטים התכנסה היום לבחור שני שופטים חדשים לבית המשפט העליון. השופטים שנבחרו, אלה השניים. המועמד של שרת המשפטים איילת שקד, זהו אלכס שטיין, ועופר גוסקוף, אותו קדמה נשיאת בית המשפט העליון, השופטת אסתר חיות. במהלך היום הזה מונו עוד שופטים, רשימה ארוכה של שופטים, יש לנו גם שופטת חרדית ראשונה ושופטת רשמת ערבייה שמונתה, שופטת ערבייה שמונתה כרשמת, ואנחנו עם חברת הכנסת נורית קורן, חברת הוועדה למינוי שופטים, בא אלינו הישר מיום הדיונים הארוך הזה. מיום מתיש ארוך ומורט עצבים. ובסיומו. ובסיומו הצלחה באמת גדולה, מינינו יותר מ-16 נשים מתוך 28 תקנים שהיו לנו, ואנחנו באמת צריכים לבוא ולקחת את כל האנשים ולגדל אותם בתוך המערכת, על מנת להביא אותם לבית משפט עליון, שתהיינה טובות ומצוינות, כי אלה הדברים החשובים. אז את אומרת שמבחינת המינויים לבתי משפט השלום, המחוזי, את מאוד שבעת רצון ממה שבחרתם, אני מניח, כן. גם מהבחירה לבית המשפט העליון? אלה השניים כן, שרציתי כן, לראות? כן, תראה, אני רציתי לראות גם אישה, אבל כן. אתה יודע שאנחנו צריכים שיהיו שבעה מתוך התשעה, וזה לא היה פשוט. אני שמחה מאוד במינוי של שטיין, עילוי גדול, עילוי משפטי, עם הרבה מאוד, גם האקדמיה אצלנו וגם מחול, קיבל המלצות ממש טובות, ויש כאלה שמבקרים אותנו, מה הבאתם מישהו מחול? אז קודם כל אני גאה להחזיר הביתה אדם שמוח מבריק, ושיהיה עילוי בתוך בית המשפט העליון, וזה חשוב מאוד. וגם אנחנו רואים עכשיו שיהיה איזשהו שינוי של אדם שחושב קצת אחרת משאר השופטים. אז אנחנו אומרים יותר קו שמרני נניח במקרה הזה לבית שמרני המשפט העליון. שמרני וגם אג'נדה כלכלית אחרת ושונה קצת. אני חושבת שזה קורה, אבל תרשי לקחת אותך לעוד אג'נדה שקרובה מאוד לליבך, וגם את הביקורת הזאת אני מוכרח לומר, אני שומע בשעות האחרונות. בסוף אנחנו מקבלים, סליחה על הבוטות, אבל עוד שני שופטים אשכנזים, כלומר אותו רצף, אותו דפוס חשיבה בבית המשפט העליון, לא משהו ששובר ומביא קבוצות אחרות באמת לשם. תראה, עוד פעם, היינו צריכים, יש לנו את הקטע של הרוב מיוחס שצריך שבעה חברי ועדה מתוך תשעה. מה שאני, אני שואל את השאלה הזאת, כי דיברנו על זה בעצמך, נכון, כבר, נכון, על נכון. כך שאין מספיק ייצוג גם לכל נכון, המזרחי בבית המשפט נכון, העליון. ולכן אני הצבעתי עבור שוחט. היה לי מאוד קשה להשלים ולהצביע עבור גוסקופ, וזה מה שאני עשיתי. יש דילים באיזשהו, אני קוראת לזה הסכמות. ולפעמים אין מה לעשות, אתה לא מצליח ליצור את המעבר, וזה קשה. ובפעם הבאה, וגם אני רציתי שתהיה אישה, היה מאוד קשה להשיג אישה. ולכן אנחנו צריכים עכשיו לקרוא לכל האנשים. שמתוך 15 שופטים כמה? 4 נשים? היו רק 4 מועמדות, אבל צריך לזכור שאנחנו צריכים שגם הנשים תבונה ותעזנה להציג את המועמדות שלהן. ומכאן אני קוראת להם, יש לנו עכשיו עוד 3.5 שנים, עוד תקן נוסף. בואו, תיכנסו יותר למערכת, תעיזו ותבואו ותדרשו, להיות מועמדות, ואני מוכנה לקדם את זה, ואני אעשה הכל כדי שתהיה הרשימה 50% נשים. זה מה שצריך לעשות. בואו נקווה שזה יקרה לפחות לפעם הבאה. חברת הכנסת נורית קורן, אנחנו מודים לך מאוד שבאת אלינו הלילה. תודה רבה לך. תודה. תודה.